אחי. מה אתה ראית מה? הוא דיבר? כן, הוא דיבר קצת. רימו אותו? ושילמו? מה? של משפחת נבון, הנשיא שלנו. בכל מקום, פישוטים, גינות, נחמד. ניסות כאלה. אין לו מקום לעזרת נשים, ושופכים את השמטה הזאת, והיא הופכת לעזרת נשים, כמו שכם שאתם רואים כאן, ובעצם נשים שמגיעות להתפלל. תברי, תברי. תמון גוליס בזיכרון טוביה. זה לא יוצא מי יודע מה, לפעמים זה די מפוספס, אבל לפעמים יוצא מי יודע. סוכת פרוחות. וגם בית כנסת. וגם בית כנסת. זה עושה לי פרוחות, פה ראית את הסלום. אתם יודעים יש כל רגע, כן, זה...
תודה, אדוני. תודה. זה לא שלי, זה של כולם.